יודעת לבחור את הבושם. ממי את יודעת שעושה עליי רושם. ממי את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע החיים ואז לשים קצוץ. אולי תבואי סיבוב בדוק יהיה פיצוץ. אם את יפה בפנים כמו שמבחוץ תבואי צמוד צמוד, תבואי צמוד צמוד. כולם מפנטזים אבל לא מעיזים, איזין זגזין כוסית מהמגזין. ממי 10 מתוך 10 אני לא מגזים, ואני בחור חצוף אומר לה הכל בפנים. איך היא יודעת לבחור את הבושם, ממי את יודעת זה עושה עליי רושם. מסדר את השיער בדיוק והאודם, אני לא יודע מי היה איתך קודם, אבל תגידי איך זה שאת יפה כל כך, זה מסוכן להסתובב איתך, את יודעת שהכל מכתוב, אז אני לא יוצא לחפש אותך. ממי את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע